טוב, סיכום יום ראשון. אילנה היה ללכת 15 קילומטר. אתה רואה? בלי עליות? לא קל. לא קל. מחר יש עליות, כן? ומחר יש עליות. מחר יהיו עליות. אז התחלנו נדב, אתה יכול לסכם את היום? מה עברנו? התחלנו בבית אוסישקין. בית אוסישקין, תל דן. תל דן. שניר. עברנו קצת במטעי האבוקדו. היו כמה בנות שניווטו ודיברו ביניהם, ולא הסתכלו על הסימנים. בשביל לחצוך את האמריקאים, הגענו לשמורת נחל שניר. נחל שניר. תפרנו שם כמה סנדוויצ'ים. שתי פיתות, ארוזות היטב בניילון ומסומנות. היה צריך להפריד בין 3 פרוסות נקניק ל2 פרוסות נקניק. זה בהחלט חשוב. דורש הפרדה. היה שחייה בבריכות של נחל שניר. זה אתה צריך לסובב אל עצמך. מה זה היה? רק שחיין אחד שחה. שחיין אחד צריך שחה. למצלמה מזדקן שם בצד. מיד אנחנו מגיעים אל המזדקן שאמר שבגיל 30... רדיקלים מתחילים להיות חופשיים יותר ויותר. פי הטבעת משוחרר. טלי, מה עשית לנו? וסיפורו של היום. הסלט, כן, טלי, אתה מחזיקה את הסלט, יש עוד שרידים אפשר לראות, שרידים של הסלט טונה, מה היה בו? היה גושרים, היה יובל, נכון? אנחנו לכביש חצי יום. אנחנו חצי יום. רגע, הגענו לשניר, אוהד, אתה יכול לסכם את הסיום? אני רוצה להמשיך, אני מבקש בבקשה לא לקטוע אותי, אני רוצה שהדברים יהיו ברורים בשביל התיעוד להמשך הדורות הבאים. המשכנו, אילנה, אני מבקש אחרי זה. מנחל שניר, כן. המשכנו לקיבוץ הגושרים, נכון? לקיבוץ הגושרים, לכיוון מעיין ברוך, יובל, והגענו לתל חי לאריה השואג. מיובל המשכנו לתל חי, אריה השואג, שאגנו כולנו ביחד, עשינו מתיחות. אוהד, איזה מנה מנצחת בארוחת ערב? הפסטה, אין ספק. הפסטה עם מה? כי הוא השקיע בהרבה אהבה. פסטה עם רוטב בזיליקום. סליחה, אני חושבת על מג'דרה. עוד לא אכלנו, יכול להיות. יש מצב. ברילה השקיעו הרבה אהבה ברוטב. פסטה עושים באהבה או לא עושים בכלל? וואי, בא לי קולה. טוב, אני רץ להביא.